ב-1990, הממשלה האיטלקית גייסה מהנדסים מוכשרים לייצב את המגדל הנוטע המפורסם של פיזה. היו ניסיונות רבים ליישר את המגדל ב-800 שנות ההיסטוריה שלו, אבל המודל הממוחשב של הצוות גילה את הבהילות במצב. הם ציפו שהמגדל ייפול אם יגיע לזווית של 5.44 מעלות, והוא נטע באותו זמן ב-5.5. אף אחד לא ידע איך המגדל עדיין עומד, אבל המשבר היה ברור. הם היו חייבים לפתור את הבעיה שהכשילה מהנדסים במשך מאות, והם היו צריכים לעשות זאת מהר. כדי להבין את המצב שלהם, חשוב להבין למה המגדל נטע במקור. במאה ה-12, הרפובליקה הימית העשירה של פיזה החליטה להפוך את כיכר הקתדרלה שלה לאתר מדהים. עובדים יתרו והגדילו את הכנסייה הקיימת, והוסיפו בית וילה מכוסה כיפה מסיבית. ב-1173 החלה הבנייה של קמפנילה עומד חופשי, או מגדל פעמון. המהנדסים והארכיטקטים בזמנו היו אומנים בעבודתם, אבל עם כל הידע ההנדסי שלהם, הם ידעו הרבה פחות על האדמה עליה עמדו. שמה של פיזה מגיע מהמילה היוונית לאדמה ביצתית, מה שמתאר בצורה מושלמת את החול החרסיתי, הבוצי והרטוב מתחת לפני העיר. רומאים עתיקים טיפלו בתנאים דומים עם עמודי אבן מסיביים שנקראו פיילים, שנחו על סלע היסוד של כדור הארץ. עם זאת, הארכיטקטים של המגדל האמינו שיסודות בעומק 3 מטרים יספיקו למבנה הנמוך יחסית שלהם. לצערם, פחות מ5 שנים מאוחר יותר, הצד הדרומי של המגדל כבר היה מתחת לפני הקרקע. כזו תזוזה של היסודות בדרך כלל הייתה כשל קטלני. אילו עובדים היו מוסיפים עוד משקל, הלחץ מהקומות העליונות היה משקיע את המבנה ומגדיל באופן קטלני את הנטייה. אבל הבנייה עצרה בקומה הרביעית במשך כמעט 100, כשפיזה צללה למלחמה ממושכת. ההפסקה הארוכה אפשרה לאדמה להתמצק, וכשהבנייה חודשה ב-1272, היסודות היו על אדמה היציבה מעט יותר. תחת ההנחיה של הארכיטקט ג'יובאני די סימונה, עובדים פיצו על הנטייה הקטנה של המגדל על ידי בניית הקומות הבאות גבוהות יותר בצד הדרומי. אבל המשקל של הבנאות הנוספת גרמה לצד ההוא לשקוע אפילו יותר. עד שהם השלימו את הקומה השביעית ואת הפעמון, זווית הנטייה הייתה 1.6 מעלות. במשך מאות, מהנדסים ניסו אין ספור אסטרטגיות לטפל בנטייה. ב-1838 הם חפרו מעבר סביב הבסיס כדי לבחון את היסודות השקועים. אבל הסרת החול התומך רק החמירה את הנטייה. ב-1935 חיל ההנדסה האיטלקי הזריק מלט כדי לחזק את הבסיס. עם זאת, המלט לא פוזר באופן אחיד ברחבי היסודות, מה שיצר צניחה נוספת. כל הניסיונות הכושלים האלה, יחד עם היסודות שממשיכים לשקוע, הניעו את המגדל קרוב יותר לנקודת הנפילה שלו. ובלי ידע ברור על הרכב הקרקע, מהנדסים לא יכלו לחשב את הזווית הקטלנית של המגדל או לתכנן דרך לעצור ממנו ליפול. בשנים שבאו אחרי מלחמת העולם השנייה, מדענים פיתחו בדיקות כדי לזהות את המשתנים החסרים האלה. וב-1970, מהנדסים חישבו את מרכז שיווי המשקל של המגדל העגול. עם המידע הזה, בטכנולוגיות מחשוב חדשות, מהנדסים יכלו למדל כמה קשיחה האדמה, את כיוון המגדל ואת הכמות המדויקת של החפירות שנדרשו כדי שהמגדל יישאר עומד. ב-1992 הצוות חפר מנהרות אלכסוניות כדי להוציא 38 מטרים מעוקבים של אדמה תחת הצד הצפוני של המגדל. אז הם שמו משקולות נגדיות זמניות למבנה עם 600 טון מטילי עופרת לפני שהגנו את הבסיס עם קיבלי פלדה. יותר מ-600 שנים אחרי הבנייה, המגדל יושר לבסוף. לנטייה של בערך 4 מעלות. אף אחד לא רצה שהמגדל ייפול, אבל הם גם לא רצו לאבד את התכונה הכי מפורסמת של סימן הנוף. היום המגדל עומד בגובה של 55 או 56 מטרים, והוא אמור להישאר יציב לפחות 300 שנה כמונומנט ליופי של חוסר השלמות. הירשמו לערוץ זה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.